שלום לכולם. מה שאנחנו הולכים להכין היום זה מחזיק לכרטיסי ברכה. זה המחזיק שהכנתי בעוד מועד. אפשר לראות שנכנסים בו הרבה כרטיסי ברכה שהכנתי לאחרונה, ופשוט חיפשתי מקום להניח אותם, והמחזיק הזה מושלם למטרה הזאת. אז בעצם מה שאנחנו צריכים על מנת להכין את מחזיק כרטיסי הברכה זה דף, קארדסטוק. במקרה הזה השתמשתי בדף דו צדדי שחתוך בגודל של 11 אינץ' על 12 אינץ'. נתחיל בצד שבאורך 11 אינץ'. נחרוץ אותו ב4.5 אינץ', בצורה כזאת, וב6.5 אינץ'. נסובב את הדף לרוחב של 12 אינץ' ונחרוץ ב6 אינץ' וב10.5 אינץ'. אני אחזק את הכפלים כדי שתוכלו לראות. נמצא את הצד הזה בחוץ. בדיוק מה יוצא לנו. אוקיי. עכשיו, יש לנו פה, נוצרו לנו כאן, לא יודעת אם אתם יכולים לראות, שני מלבנים. זה הראשון, ואם נסובב אז יש לנו את השני בצד השני, שאותם אנחנו נחתוך לאורך הקווים עד נקודת המפגש של הקווים השניים, ופשוט נעשה את זה בעזרת מספריים. נסובב ונעשה את אותה פעולה גם בצד השני. מה שנותר לנו פה בעצם זה חלוקה לצד צר. יכולים לראות יש פה מלבן צר, מלבן רחב יותר ומלבן רחב יותר. אנחנו מצמידים את החיתוך לסקלת הקיפול, ובעצם את המלבנים האמצעיים אנחנו חורצים לאמצע. המידות לחריצה הם נקפל את זה ואולי תוכלו לראות יותר טוב, 2.25 אינץ' ונקפל גם את זה ב8.75 אינץ'. מה שיצרנו זה שאת המלבנים האמצעיים האלו חרצנו לחצי. אוקיי? בצורה כזאת. כל מה שנותר לנו עכשיו זה, אני אקח רגע את המחזיק, ליצור את החיתוך הזה. על מנת ליצור אותו, אנחנו מסמנים על המלבנים הגדולים, העליונים, 4 נקודות. מהאמצע, אפשר לראות מפה, מהחירוץ הזה, אנחנו מודדים אינץ'. זאת אומרת, החירוץ הוא ב4.5, אז אנחנו עושים חתיכה. חירוץ קטן לסימון ב3.5 אינץ', ואותו דבר מצד שני, החירוץ הוא ב6.5, אז ב7.5. אני מקווה שאתם יכולים לראות את זה, אני אסובב את זה למצלמה. יש פה פס קטן ופס קטן נוסף. לרוחב המלבנים האלה אנחנו נמדוד גם כן מהאמצע, מפס 6 אינץ', אחורה
2.25 אינץ'. זאת אומרת, אם זה 6, אז אנחנו נלך ל5, 4, 3 ו3/4. וגם בצד השני, אני אצמד את זה לפה, אז יהיה לי יותר קל פשוט לעשות את זה ל2.25. אני אביא לכם את זה במצלמה. תוכלו לראות את הסימון שלי. וזה הסימון. בעצם הנקודות האלו מהוות לנו סימון ליצירת אלכסון לחיתוך. אפשר להניח את משטח הקיפול בצד ולעבור למשטח המתרפא. ניקח סרגל ונחבר קו אלכסוני בין שתי הנקודות. נקודה אחת לשנייה. ובעזרת סכין חיתוך פשוט נסיר משולש. נבצע את אותה פעולה גם בצד השני. מנקודת סימון אחת לנקודת סימון שנייה. ונסיר משולש. כל שנותר לנו עכשיו הוא להדביק את מחזיק הכרטיסים שלנו. אני מחזקת את הקיפולים. את המלבנים הצרים, התחתונים, אני מורחת עליהם דבק. ויוצרת בעצם פינה. צורה כזאת. אני מורחת דבק נוסף על המלבן הזה, שבעצם אחרי שאני אדביק את זה, זה ייצור לי חצי פאה של מחזיק הכרטיסים שלנו בצורה כזאת. מקפלת פנימה. בצורה כזאת. מצוין. את אותה פעולה אני עושה גם בצד השני. כבר קיבלנו את הבסיס של מחזיק הכרטיסים. מה שנותר לי פה זה סוג של טרפז. יכולים לראות, יש לי פה טרפז, שהוא הדפנות והגב של המחזיק. אני מורחת דבק בצד הפנימי של המלבנים שכבר הדבקנו. את הטרפז שנוצר לנו פה, אני בעצם מכניסה פנימה, צורה כזאת. כתוצאה מאופק ההדבקה והקיפול, אנחנו מקבלים דוגמה מושלמת של הדף, גם מבחוץ וגם מבפנים. נחזק את ההדבקות.
בעיקרון סיימנו את העבודה. אני בחרתי לקשט את מחזיק הכרטיסים שלי בסוג של חגורה שעוטפת אותו. גם את זה, את הנוכחי, בחרתי לקשט באותה צורה. החגורה בעצם מורכבת, יכולים לראות, כבר יצרתי אותה, מאינץ' הדף שנותר בחיתוך, שאותו הדבקתי על מטינג שחור, וחרצתי ב4.5, את החריצות כבר עשיתי לפני, 4.5 ו6.5. האורך הכולל של המלבן הזה הוא 11 אינץ'. כל מה שנותר לי לעשות הוא להדביק אותו על מחזיק הכרטיסים. בצורה כזאת. נבדוק שההדבקה ישרה בכל הכיוונים, כמו שאנחנו רוצים. בחרתי גם לקשט את זה בתוספת של עלים מנייר, אפשר לראות, וכפתור שקשרתי עליו רפיה מבעוד מועד. אני אדביק את העלים. ואת הכפתור בעזרת נקודת דבק. וסיימתי. יש לי מחזיק לכרטיסי ברכה, שיכול לשמש גם לשימוש אישי, ואפשר גם לתת אותו כמתנה עם כרטיסי ברכה ומעטפות תואמות למישהו שמאוד אוהבים. אז עד כאן לעת עתה. תודה שהשתתפתם והקשבתם להדרכה. נתראה בפעם הבאה.